בית עמוד שמ"ח. היום אני חייב לקצר, אני צריך לעשות חופה וקידושין לפני השקיעה. אף על פי שאין איסור לעשות בין השמשות, אבל זה פטנט מעולה כדי שאנשים יגיעו בזמן, אחרת זה קשה. שין ממחת המטה. כל הנסתרות אנחנו צריכים לציירם בייחוס להתקבלותם בשכלנו וכוח המדמה שלנו ואותו מואר מאור השכל, ובזה אנחנו נכנסים להשער החיצון של כל הידיעות החמודות בדברים שהם למעלה מנחושים. כלומר, הולכים בשלבים. זה מתחבר לפסקה למעלה, שבחוכמת הנפש יש הסתכלות פנימית, שירית וכולו, ויש הסתכלות מעשית, ואותו דבר באצילות העליונה. יש הסתכלות אלוקית, עליונה, נשגבה. יש הסתכלות בכלים. זה ראינו בפעם הקודמת. מדרגות בהסתכלות של הדברים הרזיים, בנשמה של הדברים הרזיים, בכלים הרזיים וכן הלאה. אז לכן פה הוא מרחיב, אבל בשבו הוא לא מדבר על נפש ההוויה והחיות העולמית והצילות האלוקית, אלא הוא מדבר על שני הסוגים של הכרה. הכרה פנימית והכרה פשוטה יותר, שכלית. אז כל הנסתרות אנחנו צריכים לציירם ביחס להתקבלותם בשכלנו, אבל הם מעל השכל. נכון, הם מעל השכל, אבל נתחיל בשכל, לא נדלג. אבל אם אתה מתחיל בשכל, אז אתה מצמצם. נכון. אבל צריך ללכת בשלב שלב, לא בדילוגים. בשכלנו, בכוח המדמה שלנו, מאותו מואר מאור השכל. אני קולט את הנשגבות העליונות דרך השכל ודמיון. לא כל דמיון מבולבל וכולו וכולו, דמיון שמואר מאור השכל. כי יש דמיון שהוא מאוד מסוכן, כמבואר בספר מורה נבוכים. יש גם דמיונות עליונים שפותרים את השער לנשגבות, כמבואר במורה נבוכים. אבל העיקר זה המלחמה נגד הדמיון השטחי, המבולבל, של קט המדברים. ובזה אנחנו נכנסים לשער החיצון, כמו הספרים של הרב קוק. שהרבה ספרים של הרב קוק זה הסבר של הנסתרות באופן שכלי דמיוני.
אז זה מקטין, כן. זה מצמצם, כן. אבל לאט, בהדרגה. זה השער הראשון של כל הידיעות החמודות. החמודות, הכוונה הסודיות. אלה חמדה ליבי וכולו. לא חמודות במובן וזה חתול נחמד. אלא אהובות בדברים שהם למעלה מן החושים. כזה הוא מביא ברמב"ם, מורה נבוכים. החושים הם מקור שאיבת המושכלות. השכל ניזון מהחושים. אני רואה, השמש זורחת כל יום בשעה הזאת, אז אני בונה דבר שכלי, לחוק, לשמש וכן הלאה. אבל הידיעות הסודיות הן למעלה מן השכל, למעלה מן הדמיון, למעלה מן החושים, נכון? אבל ניגשים בדרך הזאת כמו המלך, שאי אפשר לחבק את המלך ישירות, אפשר לחבק את המלך בבגדיו, אבל בתוך בגדי המלך יש המלך. אורות הקודש כערך אלף. ריש קו ג', השכל הרציונלי שלנו אינו כי אם תלמיד קטן המסביר קצת את כל אור החיים שיש באוצר דמיוננו, עשיר וקדוש, החי בחיי מציאות עליונה המחרת את המציאות הריאלית בתניות עצמיות הווייתה, אבו גודל וכולו. תלמיד קטן, אבל צריך להתחיל תלמיד קטן, צריך להתחיל בשעה שבשיעור בכיתה א', בשיעור א'. עכשיו לאחר שיבוסס לנו הציור איך כל הדברים הם נמצאים במציאות רוחנית אמיתית ביחס לציורנו השכליים, אחרת זה חולני, זה מרחב, זה לא אמיתי, זה ניתוק מן המציאות. כל מיני רזים מבולבלים. יש פסקה באורות על הלימוד הלא נכון של רזי תורה שמנתק בעמוד צדי ג' מיעוט ההכשר אל הנסתר בקפיצה לתוכו רק משום חולשה של תיאבון פנימי המצורפת עם רשלנות ובדלנות, הוא גורם שתטושטש הצורה של הנסתר, שרק שלילת הממשיות, רק רפיון החיים וחוסר הכישרון לתפוס את העולם החי, את מעשיו, תנועותיו ולהיותיו וזרמיו המקסימים מלאי העוד והגבורה, הוא הגורם לשיקוע בעומק נסתר למרות חיסרון ההכנה. הוא לומד נסתר בלי הכנה, אז הוא מרחב, הוא מנותק, הוא הוזה. אז הוא אומר פה אותו דבר, יכולים אנו כבר להרחיב את גבול המדענו אל המציאות הרחבה של הרוחניות מעל הווייתנו. מתי? אחרי שבוסס לנו בסיור על כל הדברים הם נמצאים במציאות רוחנית אמיתית ביחס לציורנו השכליים. אחרי שהבנתי באופן שכלי, אומנם זה קטן, בסדר, אבל קודם אתה צריך את הבירור הקטן הזה.
אז אתה עובר יותר גבוה. אבל אם לא נבוא בדרגה מהציור הפנימי שבקרבנו, סובייקטיבי, לפי שכלנו, קטן, ברור, אל העולם העליון, לא נמצא כלל משל חפצים מההשגות הרוחניות. תמה נצל ידו בצלחת, שכחתי שוב הפסוק. לא ישיג. אז קודם מתחילים בתרגום של הנסתרות בצורה שכלית, הגיונית, יודע להסביר, ומזה מטפסים למעלה. אז זה משלים את הפסקה הקודמת, שיש הסתכלות פנימית, שירית, ויש מדע, סדרים, כלים, מסודר. אלא פה הוא מוסיף, שם ולמעלה הוא אומר, יש זה ויש זה. והוא מסביר, מתחילים בזה, אחר זה. אבל בי שבאמת מבחינה הגיונית, זה מתחיל מן האורות, זה מתגלה בכלים. אבל מבחינה לימודית, חינוכית, מתחילים בכלים, ולבוא. האצילות האלוקית. כמה נאה היא, רגע, זה היה פה,